בוקר טוב. אז נושא הפאנל שלנו הבוקר הוא חדשנות בביטוח. שתי מילים שאולי הכי רחוקות אחת מהשנייה. אבל בכל זאת, כשישבנו צוות הכתבים וניסינו לחשוב מהם הטרנדים הכי, הפינטקים הכי מעניינים השנה, ראינו הצטברות של חברות שמנסות לבצע מהפכות בתחום הביטוח. ואם שנה שעברה ראינו חברות שמנסות להחליף את הבנק או את הגוף הפיננסי במתן הלוואות לעמיתים, כן, הטרנד של שנה שעברה מבחינתנו היה נושא ה-peer-to-peer lending. היום, השנה כבר אנחנו רואים השקעות מסיבת בתחום הזה, ראינו את בלנדר שמגייסת מפסגות, ראינו את אילון שעוד שנה שעברה גייסה כבר ממיטב דש, שבאמת הוציאו מיליוני דולרים מהכיס שלהם. אפילו בנק לאומי שיושב כאן השקיע באיזיבוב, חברה בריטית בתחום הזה שנותנת הלוואות לעסקים קטנים peer-to-peer. ואחת מהחברות של הטרנד החדש של השנה הזאת, למונייד, שלא נמצאת כאן היום, זכתה להשקעת סיד של 13 מיליון דולר. עכשיו, אנחנו מדברים על השקעת סיד, כן? זה לא השקעת A. זאת אומרת, יש עוד A אחרי זה. זאת השקעת הסיד הגדולה ביותר בישראל אי פעם. אין ספק שזה מודל שישנה את העולם. האם הוא יזרוק את חברות הביטוח לפח השפע של ההיסטוריה? אולי כן, אולי לא, נתון לוויכוח. אבל יש פה כוונה, שוב, אצל למונייד, שהיא באמת חברה מהפכנית, לקחת את עולם הביטוח, את המודל הביטוחים שאנחנו מכירים, ולהחליף אותו עם מודל ביטוחי עמיתים, כפי שאבותינו העיקרים ביטחו את זה, בכפרים שלהם לפני 500 ו-600 שנה. אז נמצאים איתנו פה חברות מהפכניות לא פחות. אולי לא מנסות להחליף את חברת הביטוח, אולי מנסות להחליף את סוכן הביטוח, אבל איך אומר רזי ברקאי, עוד לפני זה, נדבר אולי על הברקזיט, כי איך אפשר להתחיל פאנל בלי ברקזיט? אז נמצא איתנו במקרה רוני זהבי, שהוא גם מהייבוב, קח לך מיקרופון, שרק לאחרונה גייסה 7 מיליון דולר מבסמר וגם עם משקיעים אנגליים. גייסת גם בלירות סטרלינג, לא? לא, דולרים. לשמחתי. אני דווקא חושב שהברקזיט זה old news, כי מה שקרה באתמול בלילה שינה את סדר היום. אנגליה הפסידה 2-1 לאיסלנד, מדינה עם 300 אלף תושבים, לעומת 65 מיליון תושבים באנגליה, והמאמן התפטר. אני חושב שזה הבריקינג ניוז באנגליה היום בבוקר. אבל לדבר טיפה על הברקזיט ועל מה המשמעות שלו ומה המשמעות שלו לחברות ישראליות שפועלות באנגליה, אז אני לא מתיימר להיות פרשן פוליטי או מדיני. בהיבט הפוליטי, גיאופוליטי, יש פה אי ודאות גדולה שכנראה תמשיך לרחף פה מעל כולם הרבה מאוד זמן, בין אם זה תגובת שרשרת שתגיע לסקוטלנד, ובין אם זה ראש ממשלה חדש שצריך להיבחר על ידי המפלגה הקונסרבטיבית עד ספטמבר, ומי זה יהיה, אם זה יהיה בוריס או יהיה השרה שמתמודדת מולו. בהיבט הזה אני חושב העננה הזאת תמשיך לרחף. מצד שני, כל מי שמכיר את אנגליה הזאת, זה משק מאוד חזק מבחינת היכולות שלו, ואם מדברים עם אנגלים הם בטוחים שהם ייצאו איתנים מהמהלך הזה. בהיבט הישראלי, הסטארט-אפיסטי, אני חושב שהשינוי הזה, אם הוא יקרה, או זה נראה שהוא הולך לקרות, למעשה יכתיב מציאות חדשה ליזמים, חברות כמו הייבוב שפועלות באנגליה, וזה פתרון סאס, מבוסס ענן, יצטרך לקחת בחשבון האם המאפיינים הרגולטיביים, הקומפליינס, ה-EU קבע ב-92, מי שמכיר את התחום, ה-Safe Harbor Declaration, האם הם ימשיכו לקחת את הסטנדרטים שה-EU הכתיב, או שזה יהיו סוגיות רגולטיביות אחרות, שמן הסתם יזמים ישראלים יצטרכו להתאים את עצמם, סוגיות שקשורות בהעסקה של עובדים בבריטניה, לעומת העסקה של עובדים באירופה. אבל אני דווקא חושב שלישראלים בהיבט הזה יש איזושהי הזדמנות מעניינת. אם משווים יזם בריטי שנולד לתוך עולם הפינטק תחת המציאות של ה-EU
והוא מקבל את הסתירת לחי הזאת שקוראים לה, אני לא יכול להביא עכשיו מהנדסים מאוקראינה עבור הסטארט-אפ שלי, ומה הוא עושה עם הסתירת לחי הזאת, לעומת יזם ישראלי שביום שהוא מגיע את הסטארט-אפ שלו, הוא חוטף סתירה מעצמו, כדי להתעורר ולדעת שאם הוא לא יהיה חדשני ומקורי, דינו למות. אני חושב שדווקא בהקשר הזה, על הנייר, יש לנו סיכוי יותר טוב לחשוב מחוץ לקופסה ולקחת את זה עליו. דווקא, אתם עושים בעצם, רק נגיד, אתם עושים השקה באנגליה, בבריטניה, לפני, השקה שהייתה לפני שבועיים. בדיעבד זאת הייתה טעות להשיק דווקא בבריטניה או רק בבריטניה? לא, לגמרי לא. בהיבט של הייבו, אולי במילה אני אגיד מה אנחנו עושים. אנחנו הקמנו פלטפורמה, פלטפורמת SaaS, שהפוקוס שלה הם עסקים קטנים באנגליה, ואנחנו נותנים פתרון שהוא מורכב משני חלקים, מערכת HR לניהול של עובדים, שלמעשה סוגרת את כל הלייף סייקל של העובד, מהאונבורדינג שלו לאופבורדינג שלו, כולל בנפיטס, כולל טיים מנג'מנט וכולי. ועל סמך המידע שהמערכת הזאת מייצרת, אנחנו מסוגלים לעשות חיתום יותר חכם שמתאים לצרכים של החברות, של חברות הביטוח, ולמעשה אנחנו הופכים את עצמנו להיות סוכנים דיגיטליים של אותו עסק. אנחנו מטפלים בביטוחי פנסיה באנגליה, מטפלים בביטוחי בריאות, במה שמוגדר שם גרופ ריסק, שזה ביטוחי חיים. החיבור בין שניהם למעשה נותן לנו unfair advantage בשוק, משום שאנחנו מטפלים בפלח שור גם בהיבט של המערכת ה-HR וגם המערכת של הביטוח, שלקוחות שלא משורתים. disruption בדרך כלל קורה או מתחיל אם יודעים לזהות unserved customers, אזורים שבהם הלקוחות לא משורתים בצורה טובה. זיהינו את זה גם ברמה של פתרון ה-HR. עסקים קטנים מריצים את המערכת ניהול אנשים שלהם על עשרות אקסל spreadsheets, ואנחנו פותרים להם את זה. ובהיבט של סוכן הביטוח הדיגיטלי, הנחת עבודה שלנו אומרת שהילדים שלנו, ולא משנה מה הגילאים פה, כנראה לא יפגשו סוכן ביטוח בעוד 5 שנים או 10 שנים, אפשר להתווכח, בדיוק כמו שתעשיות אחרות שבהם היה מידלמן נכחדו, מי שקנה פעם כרטיס טיסה אצל סוכן נסיעות, אין אותו כמעט היום, מי שפעם חיפש זוגיות והלך לשטחן, אין את זה היום, יש אתרי דייטינג, כלומר המידלמן נעלם, והטכנולוגיה מאפשרת לחברות, לעסקים, להשתמש בטכנולוגיה ולהפוך אותם להיות מיני אקספרטס. באייבוב אנחנו רוצים להפוך את המעסיק וגם את העובד להיות מומחה בביטוחים שלו, שהוא ידע בדיוק מה לעשות ואיזה החלטות לקבל. אוקיי, תודה. אז ניסים טפירו מנקסט אינשורנס, אז האם כן, מותו של סוכן, כמו שאומר רוני, כמו המחזה המפורסם, הלך על שוקה, רק נגיד ניסים טפירו מנקסט אינשורנס, חברה של, למזלכם אולי אתם עובדים באנגליה, רק עם ביטוחים אמריקאים, אז בואו תענה לנו על השאלה. בכמה מילים על Next Insurance, אז באמת אנחנו פועלים בשוק האמריקאי. הזכירו קודם טרנדים כמו Uber ו-Airbnb שכולם מכירים. יש היום טרנד מאוד חזק לאנשים פרטיים להפוך להיות עצמאיים, וכל עצמאי כזה הופך להיות בעצם עסק, ועסק נדרש לנושא הביטוח. וכשעסקים ניגשים לנושא הביטוח, הם צפו אליהם כאב ראש לא קטן. שוק מאוד מורכב, לא שקוף. כולנו מכירים את הפוליסות הפרטיות שלנו, שאף אחד מאיתנו לא באמת קורא. אז בעסקים זה עוד הרבה יותר מורכב. והמטרה שלנו זה לפשט את כל התחום הזה. לפשט את הביטוח לעסקים, לאפשר למשתמש, לעסק הקטן, להגיע לאתר או לאפליקציית מובייל, לדבר בצורה מאוד פשוטה על צורכי הביטוח שלו ולקבל מוצר פשוט, שקוף, מנצל ביג דאטה ובעצם לוקח את כל התחום הזה צעד אחד ענק קדימה. אבל זה מאוד דומה גם לרעיון של רוני, אם אתה יודע פחות או יותר שאני עושה ספורט אקסטרים, שיש לי 2 ילדים, אתה תוכל להציע לי את חבילת הביטוח
ספציפית אליי, וגם אולי להציע לביטוחים משלימים, כמו ביטוח חיים, ילדים וכדומה. לתת חבילה שמסתכלת על העסק כעסק, ואם אתה ספר, לדבר איתך על הסכנות שיכולות להיות לך כספר, אם זה שתפצע את הלקוח שלך, אם זה שמישהו יחליק במספרה וכן הלאה, ומתוך זה לצאת עם חבילת הביטוח הנכונה לך כספר, ולא לבוא מטרמינולוגיה של עולם הביטוח, שהיא מאוד מורכבת, קשה, ואנשים לא מבינים אותה. היום, מי שמתווך, לצורך העניין, בין עולמות הביטוח ללקוח, זה סוכן הביטוח. ואנחנו חושבים שעם הזמן השוק צריך להיות מספיק פשוט ושקוף שיאפשר לאנשים לצרוך את המוצר הביטוחי בלי תיווך בצורה יותר פשוטה. חברות הביטוח אוהבות את זה? אז אנחנו עובדים עם שתי חברות ביטוח ענקיות בשיתוף פעולה. השוק עובר מהפכה, ואם עד לפני כמה שנים חברות ביטוח רק ניסו לשום מחסומים בפני חברות פינטק, אז כמו שהזכירו פה קודם, יש היום טרנד של לעבוד עם חברות סטארט-אפ, ואם אנחנו חברה צעירה שהתחלנו לפני כמה חודשים, לא היינו נכנסים בדלת של החברות האלה, אז היום רוטפים אחרינו בשביל לעבוד איתנו, בשביל לנסות לשתף פעולה ובשביל באמת לאמץ מתוך הבנה עמוקה שקיימת היום בשוק, שהשוק הולך להשתנות. דברים לא יישארו כמו שהם היום בעוד 5 ו-10 שנים, ואם חברות הביטוח לא יהפכו להיות חלק מהמהפכה הזאת, הם יישארו מאחור. רוני, אולי אנחנו כבר נעבור לכם. רוני, אתה כן רוצה אולי להגיב, האם חברות הביטוח משתפו פעולה עם הסטארט-אפים בשביל לדחוק את סוכן הביטוח החוצה? רק משפט אחד על זה. כן, אז במקרה שלנו אנחנו מראש הבנו שלא נכון להילחם בהם. אנחנו משתפים פעולה מהיום הראשון עם חברות הביטוח. למעשה, מבחינת חברת הביטוח זה ווין גדול. הם מקבלים סוכן ביטוח דיגיטלי שנותן את הפרדיקטיב אנליטיקס שמאפשר להם לחשוב על מודלים של חיתום אחרים. נותן להם אפשרות לקשר ישיר מול הלקוחות, אז זה לא טריוויאלי לאכול כזאת חיה חדשה, אבל התגובות שלנו וההתנהלות בינינו לבין המבטחים הגדולים באנגליה הן מאוד מאוד חיוביות, הן מאוד מתעניינות במה שאנחנו עושים, ואגב גם מוכנות לתת את האקסטרה מייל ולתת את ההטבות הייחודיות שהן בדרך כלל נותנות כדי לאפשר לנו לצמוח קדימה. אוקיי, מהצד השני של זירת האגרוף, תומר רובינשטיין, סמנכ"ל שיווק וביטוח עסקי ממגדל, אז אתה באמת מייצג את קבוצת הביטוח הגדולה, ממוסדת, וגם קרן שמשקיעה, נכון, יש לכם גם, אתה גם תספר לנו גם על הקרן שבה אתה יושב שמשקיעה בסטארט-אפים, איך אתה רואה באמת את הניסיונות האלה לחדש ואולי להפוך upside down את עולם הביטוח כמו שאנחנו מכירים אותו? קודם כל אני לא מסכים שאני מהצד השני של הזירה, פשוט לא נכון בעיניים שלי. אני חושב שקצת בלבלנו פה בין מבטח לבין מפיץ. שתי החברות שיושבות כאן הן לא באות להחליף את המבטח, עובדות בשיתוף פעולה עם מבטח. וכמו שיש למגדל ערוץ הפצה סוכנים, ויש לנו שכירים, ויש לנו בנקים שמפיצים את המוצרים שלנו, ואנחנו מוכרים בעצמנו בדיגיטל, אין שום מניעה שיהיו עוד ערוצי הפצה. בסופו של דבר אנחנו חברת ביטוח, את המוצר, את האסטס, את הסיכון, כל הדברים האלה, חיתום, תביעות, בסופו של דבר אנחנו מנהלים, וזה הבסיס שלנו, זה הקור. אם אני עובר לצד של תכף נדבר על הגלולה כחולה, הגלולה אדומה, אנחנו מוכרים היום בדיגיטל. יש לנו חלק מהמוצרים שאנחנו מוכרים, אנחנו נשיק עוד מוצרים במהלך השנה שאנחנו נמכור אותם בדיגיטל. אם הסוכן רוצה למכור, אם הלקוח רוצה לקנות את זה עם סוכן, אז הוא יקנה את זה עם סוכן, ואם לא, אז הוא יכול לבחור בלי סוכן. כמובן שמבחינתו התהליך הוא אותו תהליך, המחיר הוא אותו מחיר, רק שבסוף האם הוא יקבל שירות מסוכן ביטוח אם הוא בחר, כן, לא, נתון לשיקולו של הלקוח. גם אם אני מדבר על ההפצה, אם אנחנו רוצים רגע לעבור להפצה, והאם ההפצה יכולה להיות הפצה דיגיטלית ולא יהיה סוכן ביטוח בעתיד, אז אני חושב שכאן שני דברים שצריך לשים לב אליהם. אני הצטרפתי למגדל לפני 8 שנים, וכשדיברנו על, כשהגעתי לשם היה רגולציה וכולי, וכולם אמרו סוכן הביטוח הולך להיעלם, עברו 8 שנים, זה עוד לא קרה. זה נכון שאולי מבחינה טכנולוגית
מכונה יכולה לעשות כל מה שסוכן עושה, מבחינת ההמלצות, החשיבה וכולי. אבל בניגוד לכל שאר המוצרים שדיברו פה מקודם, בטראבל, מלונות, גם פיננסים, רמת המעורבות של הלקוח הרבה יותר גדולה, זה מוצרי פול ולא פוש בביטוח, חלק נכבד מהמוצרים מוצרי פוש, אתה לא חייב לקנות אותם, ומעורבות נמוכה של, לקוח, לקוחות מפחדים מביטוח, קונים משהו ולא רוצים להשתמש בו אף פעם, ואני מאחל לכל מי שיושב פה בחדר שיקנה את כל הביטוחים ולא יצטרך להשתמש בהם אף פעם, כי זה אומר שאתם בריאים, אין לכם תאונות, לא פרצו לכם וכולי. ולכן בחלק מהמוצרים עדיין צריך את הסוכן שיבוא ויסביר לך למה אתה צריך, ולא הכל יוכל לעשות בדיגיטל. המוצרים הפשוטים כן, המוצרי פול כן, במוצרי פוש ייקח לזה לטעמי קצת יותר זמן. אם אנחנו מדברים על, הגלולה הכחולה מה שנקרא, אז חוץ ממחירות שדיברתם עליהן עד עכשיו, אני חושב שצריך לשים לב גם לכל נושא השירות הדיגיטלי, שזה לא פחות חשוב מהמחירה. בשירות הדיגיטלי אתם, אם תיכנסו אפילו לאתר מגדל, אתם תתפלו לראות שאפילו פדיון, שזה כאילו הדבר שאני הכי לא רוצה שתעשו, גם פדיון אתם יכולים לבצע באופן דיגיטלי באתר שלנו, ואנחנו נאפשר את מרבית הפעולות שאפשר לבצע בשירות עצמי, תוכלו לבצע בשירות עצמי, זה אינטרס שלכם, זה אינטרס שלנו, ואני לא רואה שום בעיה עם זה. אוקיי, בסדר, אנחנו מכירים אינטרפייסים, אפליקציות שבאמת מנעימות את החוויה, אבל אני רוצה לשאול אתכם, אנחנו מדברים בו... נעבור לגלולה אדומה. כן, טכנולוגיות מהפכניות. נעבור לגלולה אדומה. מגדל מושקעת בחברה בשם אנטמיס, זו חברה שמשקיעה בחברות סטארט-אפ בעולמות הפינטק, גם ביטוח, גם פיננסים. למעשה, בשקפים שהציגו פה קודמיי, פידור בנק, זה חלק, למעשה אנחנו מושקעים בעקיפין בפידור בנק ובמובן, והיינו מושקעים בסימפל עד שהם נמכרו לבי-בי-בי-איי. והשמות הגדולים היום בתעשייה, בטרמנט, הניהול השקעות הכי גדול, זה חברת בת של אנטמיס, וגם בביטוח אנחנו מושקעים דרך אנטמיס בטרוב, שזה מעין pay as you go בעולמות של ביטוחי דירה וביטוחי רכוש, ואוטומטיק לנושא של ניטור אופן הנהיגה שלך ברכב. זאת אומרת שאנחנו כמגדל שמים עין ובודקים את התעשייה הזאת, מושקעים בה בעקיפין, וברגע שאנחנו נמצא את הטכנולוגיה, את הפלטפורמה הנכונה והמתאימה להטמעה במגדל, אנחנו נעשה את זה. אנחנו כל הזמן בוחנים את זה. אתה מאמין בטכנולוגיות של ביטוח פיר טו פיר? מה שאנחנו רואים היום בהלוואות פיר טו פיר, אתה מאמין שזה יקרה מתישהו? אני חושב שמכל הדברים זה הדבר שאני פחות מאמין בו. ביג דאטה אני מאוד מאמין, ואולי תכף ידברו על זה. לא רק שאני מאמין, אנחנו גם משתמשים בזה. אני חושב שבניגוד להלוואות פיר טו פיר, שאני כלקוח שבא לקחת את ההלוואה, אין לי סיכון, כי אני לוקח את הכסף, ואם יש סיכון זה למי שנתן לי אותו, לא אני כצרכן שבא לקחת אותו. בביטוח זה בדיוק הפוך. אני משלם, ואחר כך אני מקווה שמתישהו כשאני אצטרך, יהיה לאותה חברה את הכסף לתת, איפה הסולבנסי, איפה הלימות ההון, איפה הביטחון שלי כלקוח, שבסופו של דבר, במקרה האירוע, באמת יהיה מישהו שיעמוד אחריי, לא עכשיו, אלא בעוד 30 שנה. שזה מגייסים המון כסף בשביל לימותו. בסדר, בוא נראה. אני לא אומר לא, אני יותר סקפטי לגבי זה, מאשר לשאר התחומים שהוצגו בביטוח. יש קרנות הגנה, קרנות גידור מפני סיכונים. בסדר, אבל בסופו של דבר הסיכון הוא של המשקיע, שבדרך כלל הוא המשקיע המוסדי, ולא של הלקוח הפרטי. וכאן אני חושב שהסיפור הוא בדיוק הפוך, זה התמונת מראה, ואני לא יודע עד כמה הלקוח הפרטי ייקח את הסיכון למשהו שהוא יחסית unknown בשלב הזה. דיוויד שפירו, מנכ״ל ארניקס, דיברנו פה באמת על ניסיונות לחדש, ואולי דווקא, כמו שאומר תומר, אולי אנחנו לא צריכים את החדשנות הזאת, אולי הקהל צריך שיביאו לו את זה, הוא צריך למשוך את זה, הוא צריך לרצות את זה, אי אפשר להביא לו את זה בפוש.
ראינו, באמת חושב שגם דיברנו על זה לפני שעלינו לכאן לפאנל, אולי הקדמה בתחום הביטוח הולכת אחורה, ראינו את גוגל סוגרת את שירות השוואות המחירים שלה בתחום הביטוח, הוובי הגוגלי, למה היא עשתה את זה ומה אתה חושב באמת על האפשרות באמת לחדש? ראשית, אני חושב שזה תערובת, ואני אפתח רק ונגיד, אני פה כי אני צרכן מתוסכל. I'm a frustrated consumer, אני גם המנכ״ל של ארניק שמספקת טכנולוגיה מן החברות פיתוח הגדולים בעולם, אבל אני 30 שנה קונה ביטוח, ובעצם את הכל, אף פעם לא קניתי מוצר שהציעו לי. מצד שני, יש לי קינדל 4 שנים, ואני קניתי הרבה ספרים מאמזון, והלוואי וחברות הביטוח היו יכולים להתייחס אליי ככה, ולכן גם אני מאוד מעריך מקומות כמו הייבה ונקסט ורבים כמוהם, אבל גם המגדלים מהעולם לא הולכים להיעלם, ואני מהדור של סיינפלד, לא יודע, משחקי הכס, אני מניח הוא גם טוב, אבל דוגמה אחת מסיינפלד, אתם זוכרים את הקטע שג'ורג' היה צריך להוציא קטשופ מבקבוק? וזה בלתי אפשרי. עכשיו אני גדלתי בארצות הברית, וכל הבקבוקים אז היו של קטשופ, היית צריך, זה היה בקבוק זכוכית, היית צריך ככה לשפוך אותו, וזה היה מאתגר מאוד. היום, אותו היינץ, יצרני קטשופ, הבקבוק הוא מפלסטיק, הוא הפוך, ואתה עושה קווץ' ואין שום בעיה, אבל זה אותו יצרן, כן? המוצר הוא אותו מוצר. זה הפך מלהיות vendor centric, כן? בקבוק זכוכית, ככה נוח לנו, מבחינת היצרן, ל-consumer centric, consumer friendly. כך שאני חושב שמה שהולך לקרות, או אני מקווה, זה שהמוצר יהיה באותו איכות, כי בואו לא נשכח, we're talking about insurance here, כן? זה לא משהו, וזה לא, שוב, אני לא לוקח את ההלוואה ובורח, אלא אני משלם הרבה ביטוח, ולצערי, בינתיים נראה לי שמגדל אסור עליי קופה, כן, יש לי ביטוח חיים אצלם 30 שנה, נראה, אולי לא, אבל זה מוצר לא פשוט. עכשיו זה גם תעשייה מורכבת. כמו שנאמר פה, הדוגמה של גוגל קמפייר, וזה אחלה case study שאני מציע לכל אחד פה אחרי שיוצא, גוגל את, גוגל קמפייר, don't do it now, אנחנו עכשיו פה מדברים. תראו case study מאוד מעניין. נולד 2012, כן, זה חלק מגוגל, הושק באנגליה בהתחלה בקטנה, תחשוב על זה, הוובי של גוגל, a comparison site של simple insurance, כאילו elementary insurance, מין כמו רכב וזה. ככה זה התחמם צעד-צעד, ב-2015 הושק בארצות הברית בגדול, 20 מדינות, rest in peace, March 2016, died. גוגל תוך חודש ניתקו אותו לגמרי. אלו עובדות. עכשיו, מניסיוני, אני 10 שנים בארניקס, 10 שנים מוכר או מטפל ב... חברות ביטוח מן הגדולים בעולם, יש לנו 60, מעל 60 לקוחות, כל אחד משלם לנו בערך $500,000 בשנה למשך הרבה שנים, מכירים אותנו טוב, מאמינים מאוד בתוכנה שאנחנו מספקים בהם, retention קרוב ל-100%, זאת אומרת כולם מחדשים שנה אחרי שנה, אנחנו מכירים את התעשייה, for better or worse, כן? ואני רוצה מאוד שה-new insurance will come to world, שהילדים שלי וגם הנכדים שלי לא יהיו frustrated consumers כמו שני. אז אני חושב שיש שלושה דברים מאוד מאוד חשובים בכדי להצליח בסופו של דבר to change things in the world of insurance. ותכף נראה שבגוגל זה לא קרה. אחד זה perseverance. להיות שמה. להמשיך להתמודד. זה קשה אבל זה לוקח זמן. השני זה become an insurance professional. אין מה לעשות. הם חיות מוזרות, סליחה, אבל אתה עוד צעיר, רק 8 שנים בתעשייה, הם חיות מוזרות, אבל צריך להיות גם כמוהם. אבל במשפט אחד בבקשה. אני עוד דקה. And play by the rules of insurance and not the Silicon Valley. אם נסתכל על גוגל, וזה אני מסיים, אחד, they did not have perseverance. 1 year, even 4 years in insurance, זה כלום. זה כלום. והם כבר ברחו החוצה. השני, הם היו, אני לא חושב שיש גוף יותר חכם מגוגל, אבל הם לא נהפכו להיות insurance professionals. Read about it. הם לא נכנסו לתחום. והשלישי והאחרון, they pivoted like a Silicon Valley company. תוך חודש הם נעלמו, ואם הם אי פעם ירצו להיכנס לתעשייה,
לא עושים ככה בביטוח. אז אני מאחל לכם, וגם האמת היא של מגדל, שיהיה שילוב, ושהילדים שלי לא יהיו frustrated consumers כמוני. ואני גם רוצה להגיד לך שלדעתי גם גוגל בתחום הריטייל אף פעם לא הצליחה, על הפעם את פוגל, אתר קניות גם כן לא הצליח, וגם בתחום הטראבל היא לא מבריקה. ודבר שאני רציתי להגיד לך לגבי הקטשופ, שהמשווה של ונדיז לדעתי זה המודל שלוקח, אבל אז אנחנו נעבור אלייך, אילנית נבון עצמן מ-KPMG, מחלקת ניהול סיכונים, פיננסים. עכשיו, את, יש לך נקודת ראייה מאוד מיוחדת, אנחנו עד עכשיו דיברנו ברמת ה... ברמה העולמית, ברמת החדשנות הכללית, אבל את נמצאת פה בארץ, רואה באמת היטב גם את הרגולציה בתחום הזה, גם את חברות הביטוח הגדולות בתחום הזה. בסופו של דבר זה drill down להאם החברות בכלל רוצות לחדש, האם יש להם מוכנות לחדש, האם יש להם כסף לחדש. אנחנו רואים את הבנקים עושים דברים מדהימים, איפה חברות הביטוח בארץ בתחום הזה ועד כמה קל להם? אז אני יכולה להגיד שבאמת חברות הביטוח בארץ עברו בשנתיים האחרונות סוג של מהפך מחשבתי. אם עד לפני שנתיים חברות הביטוח, כשהתחלנו לדבר איתם על פינטק ועל סטארט-אפים, לא תמיד היו אפילו את המחלקות עדיין שהיה לנו עם מי לדבר. הרבה פעמים התחלנו את השיחות עם המנכ"לים וזה נשאר ברמה הזו. בשנתיים האחרונות אנחנו רואים באמת איזשהו שינוי מגמה. כן, יש עדיין את החברות שמסתכלות מאוד על הטווח הקצר ועל הרווחיות בטווח הקצר. יחד עם זאת, חברות הביטוח בעצם עומדות בפני רגולציה מאוד משמעותית שהיא סולבנסי 2, דרישות ההון בשנה הבאה, 2017, שתיכנס לתוקף, והן מבינות שצריך להיערך ולשנות את אופן ניהול העסקים, ובאמת להסתכל גם על הטווח הארוך ואיך משנים את העסקים, גם לאור המודלים החדשים שחברות הפינטק עוזרות להביא, וגם לאור הצורך להסתכל גם על דרישות ההון במוצרים ולא רק על הרווחיות בטווח הקצר. אנחנו רואים הרבה פתיחות, אנחנו רואים מחלקות אסטרטגיה, כמות בחברות הביטוח. אבל אנחנו רואים שמערכות הליבה שלהם, זה היה פה קודם ספגטי, נכון. זה ספגטי בין 50 נכון. שנה, אין חידוש בתחום הזה, למה זה לא עובד? נכון. בעצם, כפי שדורל הציג בשקפים שלו, מערכות הליבה בחברות הביטוח הן עדיין במצב של הספגטי. אנחנו שומעים דיונים גם בחברות הביטוח היום, לא רק בבנקים, על נושא של החלפות מערכות ליבה. הדבר הזה לא זול, הדבר הזה מן הסתם כרוך בעלויות. אם הזכרתי קודם את סולבנסי, אז באמת אחת ההצעות שלנו לרגולטורים, ונמצא כאן אלי טובול מאגף שוק ההון, שהיו לנו כמה וכמה שיחות איתו על הנושאים האלו, חלק מהסולבנסי כרוך במעבר להון כלכלי. במסגרת חישוב ההון הכלכלי בעצם חברות הביטוח החל משנה הבאה ימחקו את נכסי התוכנה שלהם כחלק מחישוב דרישות ההון. אחד הנושאים שאנחנו מדברים עליו עם הרגולטור ועם החברות, הצורך באמת לעשות לוקליזציה לישראל במסגרת אימוץ הסולבנסי, וחברות שישקיעו בפינטק ובמערכות ליבה, לאפשר להם את ההשקעות האלו לא למחוק במסגרת הסולבנסי. אני חושבת שזה יוכל להוות בשורה לחברות הביטוח ובאמת אינסנטיב מאוד גדול גם לאפשרות להתממשק. אז גם זה תלוי ברגולטור להתממשק. בעצם. גם פה מחכים ברגולטור. בסוף הכל תלוי ברגולטור. אוקיי, חברים, תודה רבה לכם. יש לכם עוד הרבה עבודה, בהצלחה.